שלום לכולם, כאן אליאנטק, גור אליאנטק. כמו שאתם רואים, אני בדרך בחוץ, אתם פעם רואים אותי. אני הולך לכנס יוטיוב ונראה איך זה ילך. טוב, אוקיי, חזרנו אנשים. אני פה בתחנת אוטובוס, הוא מחכה. אני לא יודע, אני בסוגיה. נחכה לו. בינתיים, להתראות. Everything changes. מה קורה בני תמותה? כאן אליאנטק, גור אליאנטק, ואני פה עם קיי קרויה, חברים, קיי קרויה. תעשו לי סם, מה זה? זה מצלם זה? זה מצלם? זה מצלם? רד גיימינג? זה טאץ' ואז מה אתה? תשמע שלום טובה. פיקסל וואי, באמת יש לה איכות, תקשיבו, יש לה איכות. זהו, זה עוצמה איכותית. יש לה איכות 420, יש לה איכות. אנחנו פה בכנס יוטיוב, אני הגעתי סוף סוף מירושלים הרחוקה ונצורה, שהיא לא נצורה אבל בסדר. ונראה אתכם במשלח הכנס, אני מקווה. בלוג בתוך בלוג, בתוך בלוג טאבלט מטומטם. מצלמה אחרי שבא פה כי הוא לא הוציא את המצלמה שלו. טוב, מה קורה אנשים? שוב פה אליאנטק, ופעם יש לנו פה מישהו מיוחד, זה פנדה. אני, אוקיי קרויה, שלום. כל אלה הבטיחו לעשות לי קידום ערוצים, אבל בסדר. טוב, נתראה אחר כך. מה קורה אנשים? כאן אליאנטק ויש פה את נקס ב-60 FPS, אתה לא צילמת לי את הפרצוף. גם אותי. אתה לא צילמת לי את הפרצוף. יש פה עוד משהו חשוב שאין לי מושג מזה? אני חשוב, מה איתי? עוד מישהו? שלום, תגידו כולם! כולם! תעשו לו סאב, הוא ערוץ מתחיל והוא ערוץ טוב. הנה. שלום, מה קורה אנשים? כאן גור אליאנטק. חזר עכשיו מהכנס, חושר בחוץ. סרטון נחמד, אני חושב, בתור סרטון ראשון שרואים אותי בו. ולוג ראשון, לא כזה נורא. יצא לי משהו כמו 5-10 דקות ככה, מקווה. רוב הקטעים שלי מאוד קצרים. רוב עדכונים כאלה מהשטח. אני ברכבת כרגע. ועד אז נתראה פעם הבאה. מה קורה לבני אנוש? כאן גור, אליאנטק. ועכשיו אני עושה את הוולוג שלי, או נמצא אותנו עוד כזה בבית נראה לי. מה שקרה לי זה דבר כזה. לקראת סוף הנסיעה מישהו קם, משהו בתחנות האחרונות, עכשיו בירושלים דרך אגב, ופשוט היה לי כוס קפה, הוא שפך אותה עליי, ואני כולי רטוב, וזה לא כיף, ואני מלא כוויות. אז בקיצור, תשארו מעודכנים, אני שם כזה אחד בבית, ויאללה, ביי. מה קורה אנשים? כאן גור, אליאנטק, וזה הסוף של הוולוג, כמו שאני יותר סביר. אני רוצה לדבר לכם על דבר אחד, וזה זה שיש לי 20 רשומים. אוהב אתכם, חולה עליכם, על כל אחד ואחד מכם. תודה רבה.